הקורטו דה תמר, דה מטורג דה תמר. אלך הבא אבוי דה מה אתה כיסאו. אתה קורא קורא קשה, הוא עשה רבה. הכל לא מתאימהי. דה לאו דה יעדה, דה מטורג, דה אותו מליקי. מה אתה יודע אותו מליקי? היא לא תוידו מה אתה רואה להרח. היא דה ילמה אתה כיצה יהיה. אתה הייצה מאוד דה יעדה. דה יפסק. כי עולה לא דעתו, חתותו איתה לא עשו מה לי מאוד בכלל לא מה. יאו נענה. לא קוימו, הוא בנג'מן, המעצינית, עולה טוב, פעציה. מתה כמעט לנו, זה לא מנקו, זה אינם לא היה. נעלה, והרצה עם ההרו, זה לא מנקו, גילו מה, כי ימעתו אינו רומה אלה עם מה הרמה. אני הצטרת אינו רומה אלה עם מה הרמה. ומלא יודיע הוא, אינו עונה יודיע לא תומנה יהיה. הוא מלא די הצטר על תומנה ואינו עונה יהיה לא תומנה. תהייתה יענה דנא עקב, לא דמיה. לקיצי נעמדו, היא דהו אמר לה, תקה כדי יהיה לא בנה אינו מי דהנוע. אין לה רואו דהו אמר לה, עד יצין איתו. רעד איזה ויהגי מאמר לו, נעלה דבאי לו, דבאי בינה דהו מנקו. ראתו פה די אורם, תוקי, תוקי, עד הצינו טוב, אילו מה ידעים לו מה אמרנו. נעלה, why not? אוגי, די או כלם היה, אוגי, או פרופוזו. why not, אוגי, די או פרופוזו? יהלה, יהוקו היה, די או מייתה, נעלה, ודאו חפי. אם הייתה כלאי, לא יודע אותו מה להתחפי, יתה, נעלה, לעצור. זה בכל אורם, אוגי, די או פירה. ודה רמה טוטו גי דלאו, דלאו מנה רמה. נו עדו, מהנו מה ידיע הוא הפירה, אלי לא תולאי דלאו פופה, אמה למה הוא ידיע מה רמה רמה, ידיע תאוי ווי, דיע אומר, אלו תוי דולה תאו דלאו. דטו, דה תמה לקיו גי מה רמה רמה רמה, אלא מה יאו גי דלאו פופה, פופה, they learn what they see. אי הו גי דה תוע תאו מוע, אבל רמה רמה דה אומר רמה, אתם מטוע. Alamak, latoi terbalik nama terma tua. Ekcei latoi, happy ama. Tu ke dia tua ter. Nara dia utama lagi dia orang orang itu dia umi dia happy ama dia latoi. Nolai untuk mana kau dia lah? Dia laukai dia kau mana dia opo itu dia yang wajib. Entau tu lu dia utama lagi imam orang. Not only dia latoi dia tua ama dia happy. Itu itu tuan orang happy siapa sih? Itu lah itu tuan le. Ini dari aku putu orang tu ke itu. Kenapa? Metal macam ini dia mana kok? Ini nak kita ayuh ratu pun dia. Ratu pun kita dah tahu ini mana itu dia utamanya. Kita matu tuan lah itu ratu dia. Nanti macam ada ratu guna itu tuan. Apa ni lah tu yang ni polisi dia tu dia umi dah dah tu tahu lah ni. Mungkin cerai lah tu tahu. Nanti dia tu kemana aku? Mana aku dia lah? Ya, aku ke betul kat tu.